במרכז האקדמי תוכלו ליהנות מכל העולמות. לפרטים ולהרשמה כוכבית 6188. המרכז האקדמי למשפט ולעסקים ברמת גן. כפוף להנחיות המל"ג ולהנחיות משרד הבריאות. היום מעונן חלקית עד בהיר עם טמפרטורות ועומסי חום קרובים לממוצע במישור החוף הוויל. ללמוד אונליין, פרונטלי או לשלב ביניהם. במרכז האקדמי תוכלו ליהנות מכל העולמות. לפרטים ולהרשמה כוכבית 6188. המרכז האקדמי למשפט ולעסקים ברמת גן. כפוף להנחיות המל"ג ולהנחיות משרד הבריאות. את החדשות מביא לשידור ניל שפירה, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים, יום שלישי בשבוע, מה שלומכם חברים? וואלה, אני כל בוקר קם באיזה 5:30-6, היום ב-8 בבוקר כבר ישבתי מרותק למסך הטלוויזיה לקרב של סגי מוקי באולימפיאדת טוקיו מול היריב האוסטרי, אבל לאחר קרב מתיש וארוך, מוקי הודח, תקווה הגדולה שלנו למדליה בשלב שמינית הגמר. בהחלט בוקר מבאס, מוקי הגיע כאלוף עולם, אבל הודח מוקדם מהצפוי. בהמשך כמובן נדבר עם מאיה רונן, שליחת ערוץ הספורט לטוקיו. בכדורגל שלנו לצערי הרב עוד פרשה לא נעימה שפורסמה, כאשר רז רחמים, בנו של אסי רחמים לשעבר מנכ"ל הפועל באר שבע, נעצר בחשד לסחר בסמים. בהחלט לא נעים בכלל. בואו נתחיל חברים, נדב צנצי פר ידיעות אחרונות, מה קורה נדב? מה קורה? בסדר, מה שלומך צנצי? וואלה, נשמע אותך לדבר על ג'ודו, זה יפה. האמת היא, תשמע, אני מנסה להתאים את עצמי לסיטואציה, אבל בוא אתה קצת תעזור לי, אתה חזק מאוד בג'ודו, תגיד, אכזבה ענקית היום, אה? תשמע, בוא נקרא כזה דבר, אתה יודע, אני גדלתי בג'ודו, גדלתי בענף הזה, ואם עד עכשיו כאילו, אתה יודע, היה כאילו בקטע של תשמע, בסדר, כמעט עם האחרים וכאלה, סגי עצרבו לקחת מדליה, עכשיו לא משנה איזה צבע, לקחת מדליה. נכון. אבל אני יכול להגיד אתה יודע, בגלל שהג'ודו זה לא כדורגל, ואין את הביקורות לפני וכאלה, כן. כל ההכנה של מוקי, וראו את זה, והם יש גם ביקורת של אנשים בתוך המשלחת הישראלית, היא לא הייתה טובה. זאת אומרת, החודשים האחרונים, בשלושה חודשים האחרונים הוא לא התחרה, הוא לא יצא לאליפות עולם, ככה עצפו אותו תמיד כמו בפצפצים, כמו שאומרו, משלחת, לשמור אותו וכאלה, ולפעמים זה יוצר את הסיטואציה הפוכה. שאתה לא נותן לבן אדם להתמודד עם הדברים, להתגבר על הדברים, אתה אומר, רגע, אני אטוף אותו, יבוא ליום הגדול הזה ויצליח, אז הפעם זה לא הצליח. ההתנהלות לפני לא הייתה טובה לדעתך. כן, כן. הבנתי. אגב, הוא היה אחת התקוות הכי גדולות שלנו למדליה הבאה. תשמע, אני אגיד לך משהו, אבישג סנברג שזכתה במדליה בטקוונדו, אף אחד לא ציפה לזה. באמת שאף אחד לא ציפה, היא הייתה כאילו מועמדת, אפשרית, כמו שמעילו וכמו שיר הראשוני. כן. אבל אם סימנו מישהו שזוכה במדליה ראשונה מבחינת ישראל, זה היום, יום שלישי, אולם הג'ודו בניפון בודוקן בטוקיו, להגיע לקחת את המדליה, ומי שראה את הקרב ראה שמוקי לא היה טוב. לא היה טוב, למרות אגב שהאוסטרי שניצח אותו, בסופו של דבר זכה במדליית הארד, אבל זה עוד יותר מבאס, כי אתה אומר, הפסדת ליריב שהגיע דארד, אז אם היית ניצח אותו וכולי, היית יכול להתקדם למקום גבוה יותר. נכון. לצערנו זה לא קרה. טוב, צנצי, בוא במעבר חד, בהמשך אנחנו נהיה עם מאיה רונן מטוקיו, בוא נדבר קצת כדורגל, מכבי חיפה באלוף האלופים ניצחה 2-0 את מכבי תל אביב, אתה יודע, מעבר לניצחון, אני לא חושב שזה הניצחון רגיל, ראו את העליונות הגדולה של מכבי חיפה על מכבי תל אביב, משהו שלא ראינו בשנים שהיו. שמע, מכבי תל אביב קורו שם הרבה דברים לא טובים, בוא נגדיר לך את זה ככה, שחקנים לא ממש מתאים על ון לובן, וזה כבר אתה מתחיל בנקודה קצת בעייתית, אתה רואה שברק יצחקי, אתה יודע, כולם מדברים על הסיפור של ברק יצחקי, מנהל מקצועי וכולי, אבל זה נחמד טייטל, אבל השאלה כמה נותנים לך קרדיט בטייטל. מה, אוקיי, בשטח מה, זה לא בא לידי ביטוי? בשטח זה לא בא לידי ביטוי, כי יש אחד שקובע אם הוא מקבל את השחקן,
אם הוא מוכן להשקיע את הכסף על השחקן, וקוראים לו מיץ' גולדר, ומיץ' גולדר כרגע לא מוכן להוציא את הכספים הגדולים שהוצאו נגיד במכבי חיפה. תגיד לי, יכול להיות שמכבי תל אביב מתנהלת ונראית ככה? עכשיו זה אגב, זה לא הקיץ הראשון, זה כבר 3-4 קיצים ככה. פשוט היה את איביץ' שידע לעשות את ההבדל בין מכבי תל אביב בינונית כזו בשנתיים האלה שהוא היה, ועד מכבי חיפה שלא השקיע יותר מדי או קיבלה החלטות לא נכונות בשנים האלו. ולכן מכבי תל אביב לקחה את האליפויות, זה לא הייתה פה זה השקעה, גם כל הסיפור שהעבירו את הבנים הביתה, זה היה סוג של, אתה יודע, של בריאת מחדל, למרות שהיא הצליחה, כן? אבל זה היה סוג של בריאת מחדל, כי היה כל הסיפור הפייר פליי, ואי אפשר להביא שחקנים וכו'. אבל בתכלס ותכלס, מכבי תל אביב נמצאת בבעיה קשה, אני אומר לך שהיה מבחינתי הפועל באר שבע, שאני אומר לך שהיא הולכת להביא עוד מגן שמאלי זר וחלוץ זר. תכף נגיע לבאר שבע, ותראה, הרי מה שקורה במכבי תל אביב זה ברור, אבל שאנחנו מסתכלים על מכבי חיפה, ברק בחר תוך שבועיים, 10 ימים, סגר את הסגל שלו, סגל נפלא, הביא שחקנים יוצאים מן הכלל, שאני רואה את מכבי חיפה היום, שאני רואה את שער הליגה, נכון שעוד לא התחלנו, עוד לא היה מחזור ראשון, אבל מכבי חיפה, הכל תלוי אך ורק בה. מעל הליגה, אני חושב שמכבי חיפה מעל הליגה, אגב, אני לא מאלה שחושב שאפשר למחוק ברגע את הכתם השחור הזה שקוראים לו פיירט. אני חושב שזה כישלון אדיר של ברק בחר, קודם כל. אז נכון שהוא שינה את הדברים, הוא הצליח שם את הדברים, וזה כבר נראה יותר טוב נגד דינמו טביליסי, אתה יודע. דינמו טביליסי זה קבוצה... ביום 50 משחק הגולים, אבל ראינו דינמו טביליסי, זה לא קבוצה שמכבי חיפה צריכה ליפול נגדה, זה בטוח. יעני, בוא נגיד ככה, זה קבוצה אפול ירושלים. זה הרמה של אפול ירושלים, איך דינמו טביליסי. אבל זהו, כל הכבוד מכבי חיפה שעברה, אבל מה שהרשים אותי זה בטח מכבי תל אביב. שמכבי חיפה הייתה שתי דרגות ממכבי תל אביב, ומכבי תל אביב צריכה להיות מודגת כי היא נראית רע מאוד, אבל עדיין הקטם הזה של הדחה בסיבוב הראשון, מה שלא קרה פה 20 שנה, יישאר. זה כמו שאיביץ' לא עבר באירופה, אז הוא לוקח אליפויות והכל, אבל בסופו של דבר היה לו את הקטם הזה של אירופה, זה היה לו בעייתי. תראה, אחרי כל כך הרבה שנים שלא הייתה פה אליפות, ברק בחר באיזשהו מקום עשה פה אליפות כל כך מיוחדת, אני חושב ששם המפתח מבחינתו כרגע זה המשכיות. באיך שזה נראה כרגע ובאיך שהוא בנה, שאתה רואה כל כך הרבה שחקנים, שאתה רואה בחלק התקיפי, גם את הצילית, חזיזה, דין דוד, שרי, דוניו, בן סער, תשמע, יש פה על כל תפקיד, יש פה שני שחקנים שהם ראויים להרכב. תשמע, לסגל שאני לא זוכר מה שנגיד, בשש שנים האחרונות לא היה סגל כזה בישראל, זאת אומרת, אתה יודע, ערן זהבי, טל בן חיים, פריצה, כל החבר'ה האלה, וגם אז הוא לא היה כזה עמוק כמו הסגל של מכבי חיפה. נכון. אגב, אני חושב שבן סער, יותר טוב מדוניו ויותר טוב מדין דוד, אתה יודע. דוניו מסתבר כשחקן משלים כזה, אתה יודע, הוא יכול להיכנס ופתאום להיות טוב וזה, אבל זה לא... אגב, אני חושב שאתה צודק, דוניו ייכנס את הדקות 50-60 שלו ויעשה את השערים שלו, הוא שווה 10 שערים בעונה, ואני חושב שאם שמים את המשקל על הגב, קודם כל נראה לי שברק ילך עם בן סער. אני מסכים איתך לגמרי, זאת אומרת, אתה מסתכל על דוניו, אתה רואה שהוא באמת שחקן כזה של פיזיות, של עוצמות, של לשנות משחק. אני לא, אין לו את האחד על אחד, אין לו את הדברים האלה, אין לו את הרוקביצה, את הגולריות שלו וכאלה. ובן סער, אתה יודע, הכל תלוי מוים, אבל הוא נראה טוב, זה גם מכבי תל אביב בן סער נראה טוב. נכון, הוא נראה טוב, אני חושב שהקלף הכי משמעותי זה פתאום שיש לך את אלי מוחמד, שהוא משחק מול אבו פאני, כולם חשבו... נכון, כולם חשבו שאבו פאני ילך, למשל אבו פאני בסוף נשאר, ויש לך את נטע לביא, ויש לך את רודריגז, ויש לך את אלי מוחמד. תשמע, אתה יודע, זה סגל מטורף, איך שאתה לא מסובב את זה. ויש לך את מאור לוי. נכון, ומאור לוי נכנס, וגם מאור לוי נכנס, היה מצוין. כן, אני אומר לך שבחייתי, עוד פעם, הוא עדיין לא בלבל הזה, אבל הוא שחקן שאם אתה מכניס אותו, הוא שחקן פיט למכבי חיפה, חד משמעית. נכון, נכון, נכון. אבל תשמע, אלי מוחמד, אני סיקרתי אותו בבית"ר ירושלים, זה היה נראה, תשמע, כאילו, הכי חלש יכול להיות. אבל תראה מה זה בסופו של דבר, עניין של כל מה שקשור בעניין הזה של ה... אני אגיד לך משהו בתור שחקן, יש הרבה דברים שקשורים לביטחון של שחקן, לחדר הלבשה חדש, לקהל חדש, לקבוצה חדשה, שפתאום שחקנים מפיקים מעצמם 200%, ואלי מוחמד בבית"ר ירושלים היה חצי שחקן. אני אגיד לך משהו, יניש, ברגע שבא לקבוצה, ומקללים אותך על רקע גזעני, באימון הפתיחה. אין מה לחפש. איך אפשר לתפקד? אתה יודע, אתה עם כל הכבוד, אתה לא יכול לתפקד, אתה יכול לספר. עזוב את זה שביתר לו קבוצה טובה ולא מאוזנת. כן, נכון. ויוסי בניון שבנה אותה, אין יותר עקום מזה, ואחרי זה מי שהגיע חייב לא יודע ליישר את זה, אבל הכל בסדר. אבל אני אומר כאילו, כשאתה מסתכל על אלי מוחמד במכבי חיפה, אתה אומר בוא נשמע, שחקן, נגד מכבי תל אביב, הוא אדיר. נכון, נכון. אגב, אני אגיד לך משהו, אני לא נפלתי מהכיסא, אני יודע בדיוק מי זה, אנחנו רואים את הפוטנציאל שלו, רואים מה הוא שווה. אני חשבתי שהוא יהיה כאילו גמור בגלל ביתר, לא נכון, גם ברק בחר, אתה יודע, באיזשהו מקום, מלבד כל העניין המקצועי, גם יודע איך להיכנס לאנשים לראש, וגם אלי מוחמד, שמע, שחקן כדורגל מקבל הזדמנות, מגיע מול קהל כמו של מכבי חיפה, אתה רואה מה הולך בסמי עופר, הוא לא יכול לא להיות טוב, אתה מבין למה אני מתכוון, כאילו בוא נהנה, הכל פרוס, בוא תיקח, אתה מבין, רק בוא קח ותהנה. כן,
שמע, אני יכול להגיד לך שגם ממה שאני שומע מאנשים בסביבתו של אלי מוחמד, מכבי תל אביב רצתה אותו, ניסתה להביא אותו, ומכבי חיפה לקחה אותו. זאת אומרת, נכון. גם הניצחונות הקטנים, הקטנים גדולים האלה... שבעבר זה היו הניצחונות הבורים של ינקלי, תמיד, אתה יודע. בדיוק. אז הנה, אז ינקלי עושה את המהלך הזה עם אלי. נכון, הביא אותו, והרוויח אותו, ואתה רואה את מכבי תל אביב, עם כל הכבוד לקרסה ולאבי ריקה וכל החברה האלה. זה לא. זה לא בלבל הזה. זה לא, זה לא. דיברת מקודם על הפועל באר שבע, אתה יודע, רוני לוי באיזשהו מקום, אני לא יודע אם מקבל הזדמנות, כי רוני לוי מאמן מוכח בכדורגל שלנו, נכון שהשנים האחרונות היו פחות טובות מבחינתו, אבל באה אלונה, בנתה קבוצה, הביאה לא מעט שחקנים, רוני קיבל כמעט את כל מה שהוא רוצה, עברתי מקודם על הסגל, שמע, גם להם יש חתיכת סגל, השאלה, אתה יודע, אם הם באמת בשלים לבוא ולעשות פעונה פנטסטית, או שזה יתפוצץ להם בפרצוף. תראה, אני חושב שיש פה הבדל גדול לעומת מכבי חיפה, נגיד. קודם כל, סטטיסטית, ברק בחר, תמיד בעונה השנייה שלו, זו העונה הכי טובה שלו כמאמן כדורגל בקבוצות שלו. זה קרה בבאר שבע, ואתה תראה, וגם מכבי חיפה יודע לעשות את התיקונים הקטנים, אלי מוחמד כזה, בן שער, דין דוד. הוא יודע לשדרג את עצמו ואת השחקנים שלו ואת כל המועדון. בדיוק, כי הוא גם מכיר את המועדון כבר, הוא גם יודע מה צריך עוד להביא, ואתה רואה שפתאום, אז אני חושב שמכבי חיפה תהיה מעל הליגה. השאלה מי תהיה כרגע במקום השני לפחות, בשלב הזה עוד פעם, אלא אם כן מכבי יוכל להנחית פה שלושה שחקנים עם פריס סן ז'רמן שלא ידענו עליהם. אבל בגדול, הפועל באר שבע, אלון הולך עוד להביא מגן שמאלי זר, והולך להביא עוד חלוץ זר. השאלה הגדולה זה איך להתחבר. אין, אבל אתה יודע, אלון, אז היא מביאה, והביאה שכטר, והביאה לך את דור מיכה, אז היא מוציאה כסף, אז יש לה מטרות. היא יושבת עם רוני לוי, מה היא אומרת לו, שהיא רוצה אליפות? היא רואה את מכבי חיפה, מה הסיפור שלה? אני חושב ש... אני חושב שאחרי שאתה מדבר כזה, גם אני לא תגיד שאתה רוצה אליפות, אתה צריך לשאוף לאליפות, אני לא יודע אם תזכה באליפות, אתה צריך עוד... בוא נגדיר את זה ככה, אני, ואנחנו עוד לא התחילה הליגה, עדיין לא התחילה הליגה. אני חושב שאם באר שבע, לכל היותר צריכה להיות 5 נקודות פחות ממכבי חיפה, לא יותר מזה. זאת אומרת, מבחינת הסגל שנבנה שם, ואמרת רוני לוי, מאמן טוב, הוא היה מאמן טוב עד לפני 15 שנה, זה נכון. הוא לא עושה בשנים האחרונות, ככה, בא לה פחות לידי ביטוי. וכמו שאתה אומר, הוא קיבל פה צ'אנס לבוא להוכיח את עצמו, אתה יודע, כמה שעוד פעם, זה שהוא לקח 3 אליפיות בתחילת הדרך איתכם, באמת, עם אליפיות גדולות עם מכבי חיפה, זה בסדר, אבל בשנים האחרונות זה לא קורה. ולכן, אם רוני לוי רוצה, זה כאילו השאלה, סימן השאלה הכי גדול, האם רוני לוי יכול לחזור להיות רוני לוי, עוד פעם, אני לא אומר אליפות, זה לא פייר, כי אני לא מצפה מבאר שבע לקחת אליפות, אבל תנו פייט למכבי חיפה. תראה, אבל באיזשהו מקום, אלונה, הרי כולנו יודעים שהיא לא בעל בית כזו פשוטה, היא תמיד באה ואומרת את דעתה, תמיד היא באה והיא לא כזו קלה, תמיד יש לה מה להגיד, והפתיל שלה נראה לי מאוד קצר, למה באיזשהו מקום היא הביאה לו רכש כל כך גדול, אפילו אריק בנדו עוזר מאמן, ברדה נמצא שם, זאת אומרת, אתה יודע, ההשקעה שם היא ענקית, היא לא תשב בבית, ותגיד 7-8 נקודות ממכבי חיפה אני מרוצה, זה לא יקרה, אתה יודע, השאלה, אתה יודע, באמת, עד כמה הסבלנות תהיה שם גדולה לדברים האלה. תראה, אני יכול לשאול כזה דבר, לצערה של אלונה ולשמחתו של רוני, אין יותר מדי תחליפים. אתה מסתכל, אלון, למשל, לא, אין מצב שיתביא מאמן זר לבאר שבע. מבחינת המנטליות, מבחינת המקום, מבחינת זה, מאמן זר לא בא בחשבון. ואז אני אומר לך שגם כשהיא החליטה אחרי הסיפור של אבוקסיס, היא התלבטה ברגע האחרון מה לעשות עם הסיפור של מאמן, האם להביא את שרון מימר. היא אמרה, אולי נביא, אתה יודע, שרון מימר עד לסיום העונה, הוא מכיר את המערכת, הוא עזר מאמן שם, או להביא את רוני לוי. עכשיו, היא מאוד חששה שרוני לוי יגיע כמו ברווס תולע, כמו שהגיא לוזון במכבי חיפה, אתה יודע, ששמעו בו חצי שנה, והוא חצי שנה גרועה, ואז הוא התחיל את העונה והוא פותר, אז היא מאוד חששה מהדבר הזה, ואפשר להגיד שרוני לוי עשה את זה הצלחה גדולה בהפועל באר שבע בשנה שעברה, אבל עכשיו הוא קיבל סגל חדש לגמרי, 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 שהוא בנה, אגב, כמו שאתה אומר, שלא תתי, אלונה מעורבת, סופר מעורבת, בטח, בבניית סגלים, אני יודע, וחלק משמעותי מזה זה גם היא, למשל שכטר היא מאוד רצתה, ודורמיכה היא מאוד רצתה, רוי גורדנה, אבל עוד פעם, זה לא שהיא נחית השחקנים, הוא לא ידע. תעבור על הסגל של באר שבע, עברתי על הסגל, בוא נה, צנתי, יש פה קבוצה, חבל על הזמן. תקשיב, יש לך אריאל ארוש בשער, יש לך איתן טיבי ומיגל ויטור, וחתם אלחמיד. נכון. יש לך את דדיה, ויש לך מישה מגן שמאלה, לא זוכר, מגן שמאלה, לא זוכר, ויש לך, יש לך באמצע רוי גורדנה, ויש לך דורמיכה. ויש לך קולצה, ויש לך שכטר, ויש לך סגיב יחזקאל. נכון. מה, קבוצה לא רע בכלל. נכון, נכון. השאלה האחרונה... קבוצה לא רע בכלל. השאלה איך הוא יחבר אותה, וכמה סבלנות תהיה לנו לאורך כל הדרך, אבל אתה יודע, אנחנו יש לנו פה גם באזור הזה... כמה אוהדי ביתר ירושלים, שבאיזשהו מקום, אתה יודע, ביתר כאילו, מה, היא לא רלוונטית? כאילו, מה זה? לא רלוונטית. לא רלוונטית. ביתר לא במשחק. ביתר לא במשחק. ביתר, אם אני משנה, נגיד, אם אני אסתכל על הלב ונגיד, זה מכבי חיפה, נגיד, אחר כך זה מכבי תל אביב, אין מה לעשות, זה עדיין מכבי תל אביב, אחרי זה הפועל באר שבע, ואחר כך נגיד, הפועל תל אביב, וסתם רכש סביר לגמרי, בקיץ הזה. תכף נגיע להפועל תל אביב, אבל אתה אומר שכאילו, ביתר לא רלוונטית. תראה, יני, ואתה היית שחקן גדול.
אתה גם מכיר שחקנים. הביאה ביתר ירושלים, למשל, מזריאן. זה שחקן שבבני יהודה, זרקו אותו, בוא נקרא לזה שמו, בלי כל הדאווים. זרקו אותו מבני יהודה, קבוצה שירדה ליגה, הם לא רוצים אותו בליגה הלאומית, ביתר ירושלים לוקחת אותו. עומר לקאו, שחקן שהיה כאילו פוטנציאל, לא יוצא מקריית שמונה, הלך לרמת שרון, ביתר לוקחת אותו. עמית לוי מבני יהודה ירד ליגה, לקחה אותו. תאמר עכשיו, זה לא זה, אתה יודע, לפעמים יש לך טלנטים שעודים ליגה, ואתה אומר, וואלה, סבבה. עכשיו, גם הזרים שהביאה, כן. אם זה, עזוב את מטוסיניו, שהוא נראה לי שחקן כתרגל חבל הזמן, אתה יודע, נכון. שעושים את הטירונים כדורגל חופים. זה חושב של יוני, הלב, אי אפשר להביא אותו. כדורגל חופים. בדיוק, כדורגל חופים, יכול לשחק, וכל זה, אבל, כן. אבל הבעיה שהביאו שני חלוצים, שבשנתיים האחרונות ביחד כבשו שלושה שערים. אז מה זה, תגיד לי, אז מה זה, כאילו, אז איך זה יכול להיות? איך חוגג באיזשהו מקום, אתה יודע, מהאי הכי גדול שהולך לבנות פה אימפריה, בסופו של דבר בונה פה קבוצה שהיא לא מעניינת ולא רלוונטית. היא לא מעניינת ולא רלוונטית, והיא כרגע שווה פלייאוף תחתון, וכרגע גם עקו אימור עם מאמן, שלא ממש אימן בשנים האחרונות, היה בעיקר עוזר מאמן של אח שלו, שזה קומן, ושם את אלי אוחנה, סוג של עלי תאנה, כאילו הוא המנהל המקצועי, אז כאילו כל התיק עליו. אנחנו מכירים את כל הדברים האלה, זה לא... חוגג לא המציא זה, אנחנו כאילו, אתה יודע, עברנו את כל הדברים האלה בהרבה קבוצות, חוגג פחות משקיע, הרבה פחות משקיע, ואני אומר לך שהסיפור הולך להיות גם הקהל, עם הסיפור של הפמיליה, והולכת להיות שם, הולכת שם בלגן, הוא פנה, יש הרי דרך ביום שבת, הוא פנה להפועל ירושלים, אל תכניסו את הפמיליה. אז הפועל ירושלים צחקו לו בפנים, אמרו לו, תקשיב, עם כל הכבוד, אל תגיד לו, נתמי להכניס, או לא, זה כסף מבחינתנו. אז יש שם לה פמיליה, זאת אומרת, הוא במלחמה יומיומית מולם. הוא במלחמה יומיומית. מלחמה יומיומית, והוא בעיקר חזק בטוויטר, ובוא נגיד, אני יכול להגיד לך אותו, כי הבעלים החלש ביותר שהיה בביתר ירושלים. פועל תל אביב, באיזשהו מקום, אתה יודע, אני לא יודע אם להגיד, לא רלוונטית, אבל אני חושב שהם כן יכולים לעשות עונה טובה. היא לא רלוונטית, כאילו קטן במושגים של צמרת, היא לא רלוונטית, אבל היא כאילו, אתה יודע, צנצי, מה הכי גרוע פה? שאנחנו מדברים על ביתר ירושלים לא רלוונטית, הפועל תל אביב לא רלוונטית, מכבי תל אביב נראית כמו שהיא נראית, באר שבע אולי תדגדג. בוא נה, אז מה קורה פה בכדורגל שלנו? קודם כל, הקורונה השפיעה משמעותית על הרבה דברים, שלא תצא עוד פעם, זה ש... זאת אומרת, הקורונה בא וריסקה לנו את הכדורגל? לא לנו, אני חושב שזה בכל העולם, בכלל, אתה רואה, שכר של שחקנים, העברות, כל הדברים האלה, אז ברור שהטלנטים הגדולים כן, אבל היום שחקנים עידן גרד, קבל 140 אלף דולר, איתי שכטר, קבל 140 אלף דולר בבאר שבע. אין לך כבר תקצה את הכספים הגדולים. ולכן הרבה קבוצות, תראה את אשדוד, אשדוד, שאמרנו, וואו, איזה מגניב לראות אותה, כיף לראות אותה. פרקה את עצמה, דין דוד עזב, סגיד וחסקל עזב, גורדנה עזב, שלומי אזולאי עזב. אתה מבין, הרבה קבוצות התפרקו. הפועל תל אביב, אם היא תעשה את המקום 5-6, עמדה בשאלה, עשתה את שאלה. סגו הביא את עידן גרד, הביא את שלומי אזולאי, לוסיו, רוסה מהפועל באר שבע. שחקנים נחמדים. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים כביכול על המועדונים הגדולים, מסתכלים על מכבי חיפה. מכבי חיפה זה אופרה אחרת ושונה לחלוטין. אתה יודע, פעם אמר לי, אבל אמר לי כאילו שתמיד יש איזשהו סוג של לופ בכדורגל הישראלי, שפעם הזאת היא הכי גדולה. היום, היום זה העידן של מכבי חיפה, חד משמעית. יש לה את הבעלים הכי רעב, שזכותו יאמר. הוא תמיד היה רעב, אבל הוא טעה לא מעט. הפעם הוא הצליח. אתה צודק. הוא קיבל באמת קבלת החלטות לא נכונות, אבל אני מרגיש שהוא הפעם הוא מרגיש שהוא עכשיו, הוא על הגל, שהוא חייב כאילו נכון. ללכת עד הסוף. לא, אתה יודע מה אני חושב שהוא באיזשהו מקום, הברזל חם אז מקים, אתה מכיר את זה? בדיוק. ובאיזשהו בדיוק. מקום הוא רואה שהברזל חם. נכון. קח את הצילי, שזו החלטה נטו שלו, עם כל הכבוד לברק בחר והכל. נטו של ינקלה. נטו של ינקלה. אני אומר לך שינקלה אמר לי, אני מבחינתי לא מביא את עומר הצילי לשנה שעברה, אני מביא אותו כנראה שהוא שובר שוויון, ואני מביא אותו לשנים הקרובות. ואתה רואה את אגב, את עומר הצילי, אז עוד פעם יש את הביקורת לפה ולפה ולפה, אני אסתכל רגע מקצועית נטו. רמה מעל. הוא שובר שוויון, אתה מכבי חיפה. צנתי, הוא רמה מעל הליגה, אומר הציב. הוא רמה מעל הליגה. כן, אתה יודע מה שיש לו בעולם. נכון, עושה את ההבדל, ואני חושב שהוא גם בא מאוד רעב לכדורגל. הכל מתחבר, אני מקווה שזה משהו ככה. אני אומר לך 100% שהוא שחקן עונה, אני מקווה שהוא 100% שהוא שחקן עונה. הלוואי. אם הוא עוד פעם, הוא לא פצוע והכל, הוא שחקן עונה. הלוואי, אני מאוד מקווה. צנתי, בוא לפני סיום, איפה במדליה הבאה שלנו? ככה במעבר חד. יכול להיות בג'ודו ביום חמישי עם פיטר פלצ'יק. כן. אני אסתמר לך בגדול 4 ימים עם פיטר פלצ'יק ביום חמישי, ביום ראשון אחרי זה יש לך את ארצ'ום דולקופיאס שיכול לעשות בהתאמנות מכשירים, כן. ואחרי זה אנחנו, ואולי בשייט, סטיצ'קו ויואב כהן, ואחרי זה יש את האומנותית, לינוי היה שם, זה לקראת יום שישי שבת הבא, אולי זה. מה, למה לא נסעת? תגיד, מה, למה לא נסעת? מה קרה? וואלה, הייתי כבר, בוא נגיד ככה, הייתי כבר בסטדיון וחזרתי. לא יודע, כל הקורונה, כל זה, לא שלם עם זה. יאללה, אני גם לא. צנצי, תודה. אני מעדיף להיות פה עם משפחה שלי בריא ולעשות את העבודה מפה. תודה. תודה גבר, תודה רבה לך. תודה לכם. נהיה בקשר, תודה. ביי ביי.
מבזק אולימפי. כל מה שחשוב וכדאי לדעת. מאולימפיאדה טוקיו 2020. טוב, סטטוס אולימפי, ומה שקורה זה שממש ברגעים אלה, סעיד מולאי, הספורטאי האיראני הזה שמייצג את מונגוליה, והפסיד אומנם בגמר והסתפק במדלת הכסף, אבל שימו לב, את מדלת הכסף שלו הוא מקדיש לא פחות ולא יותר גם למדינת ישראל. זה משהו מדהים, בכל העולם כבר מדברים על זה, זה תופס כותרות, וזו הכותרת הראשית ממש ברגעים אלה. ממש לפני כשעה קלה משלחת השליחים של ישראל בשחייה, 4 כפול 200 חופשי, היא אמנם קובעת צי ישראלי חדש, מקצצת בשלוש שניות את השיא הקודם, אבל זה לא מספיק למשלחת השליחים הישראלית כדי להפיל לגמר, ובכלל הרבה מאוד עניינים פוליטיים באולימפיאדה הזו עד כה, כאשר כעת העולם הערבי גואש ורועש בעקבות ההחלטה של המשלחת של ערב הסעודית בכל זאת להציב את הג'ודאית שלה מול הג'ודאית הישראלית הרשקו, וזה גורר גל של תגובות, זאת כזכור אחרי שגם ג'ודאי סודני ועוד אחד קודם לכן אלג'יראי פרשו מקרבות מול ספורטאים ישראלים. אז אנחנו מקווים שבסוף, בסופו של דבר, הספורט ינצח, כמובן שמאחלים הצלחה גדולה לכל הספורטאים הישראלים שמתחרים בטוקיו, ואנחנו נמשיך ונעדכן בכל ההתפתחויות בסטטוסים הבאים. מבזק אולימפי, כל מה שחשוב וכדאי לדעת, מאולימפיאדה טוקיו 2020. חסות בזן, מברכת את הנבחרת הישראלית לאולימפיאדה. בזן, אנרגיה נקייה כחול לבן. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות צ'או, כאן דורון ממור סניור. אני מחכה לכם מגוון ענק של מותגי יוקרה וחליפות חתן, כי גברים לובשים מור סניור. וליטה וליטה הרצל 48 והחנייה חינם. הצילו! תמר נפלה וקיבלה מכה. טראומיל מציל! טראומיל של אלטמן, לעיסוי ולשיפור ההרגשה במצב של כאבי שרירים וחבלות. תכשיר הומאופתי ללא התוויה רפואית מאושרת. תלמרים ויומנים קונים בלי בלבולים, רק ב... כבר השעשועים. הכי זולים בלי בלבולים, כבר השעשועים. היום ומחר זה קורה. יריד חיסול מטורף במחסני צוקר נאמן. עד 80% הנחה. סט סכום, 24 חלקים, החל מ-60 שקלים. אתם לא מדמיינים, אלה המחירים, עד גמר המלאי, מחסני צוקר נאמן, המסילה 18 נשר. כאן פרופסור מימי אייזנשטט, נשיאת האוניברסיטה הפתוחה. אנו מברכים את 3,881 הבוגרים והבוגרות, המוסמכות והמוסמכים, לרגל קבלת התואר. האוניברסיטה הפתוחה גאה בכל אחת ואחד מכם, ויודעת כי אתם מצטרפים לנבחרת הבוגרים שלנו, שכבר עושה חיל בארץ ובעולם. האוניברסיטה הפתוחה, מובילים להצלחה. בחמישי, מכבי חיפה מארחת את דינמו טביליסי לגומלין הסיבוב השני במוקדמות הקונפרנס ליג. כרטיסים למשחק מ-40 שקלים לבעלי מנויים ומ-50 שקלים לקהל הרחב. עכשיו באתר, באפליקציה ובקופות הכרטיסים. מכבי חיפה, דינמו טביליסי, חמישי בשמונה. תיקי אדידס ונייק קונים ב... עידן 2000, עידן 2000, כמה מחיר צעצוע. רשת מחסני חשמל מכריזה על מחירה מיוחדת של עודפים וצוגות. רק השבוע ורק במחסני חשמל מנקים את המדפים. הכל חייב להימחר. רק השבוע ורק במחסני חשמל. המחיר נמוך מדי במחסני חשמל. רוב העובדים מעדיפים לקבל את תו הזהב לחג יותר מכל מתנה אחרת. על פי סקר מיוני 2021, התו ניתן למימוש בשופרסל, שופרסל אונליין, בי, ב-90 רשתות נוספות ובמבחר מסעדות ורשתות מקוונות נבחרות. 1-800-692-692 כפוף לתנאי המימוש. מאמי, אל תכיני כלום, אני בדרך ויש לי הפתעה. מאז שהם הכירו את חלד הדאוי, פשוט מניעים את האוטו ומגיעים. המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה מזמינה אתכם לבקר ולהנות מכל הסלטים, הבשרים והמתמים. חלד הדאוי, כביש דורי בתחנת הדלק. רק
רק השבוע גל אורי הודגן חוגגים את הפתיחה הרשמית עד 70% הנחה, וגם רוכשים בגל אור נכנסים להגרלה ויכולים לזכות במגוון פרסים. גל אורי הודגן, האצטדיון אחת חיפה, צמוד להום סנטר. כשעברתי לבית עם גינה, הדבר ראשון שקניתי זה גריל גז. חובה ארסל בגינה. ומה לדעתכם חייב להיות בכל גינה? השבוע, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה וגל אור יותגן בפעילות מיוחדת. האזינו לאיזה בוקר, עלו לשידור, שתפו אותנו איזה פריט מבחינתכם חובה בכל גינה, ותוכלו לזכות בארסל מצלח זוגי מתנת גל אור יותגן. חדש בצפון, גל אור יותגן. הסניף הגדול במדינה לריותגן, מערכות גריל ומטבחי חוץ, האצטדיון אחת חיפה. איזה בוקר, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר, רק ברדיו חיפה. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, צהריים טובים לאחת ויחידה, מאיה רונן, הישר מטוקיו, מה עניינים מאיה? שלום יניב והיקר, איזה כיף לדבר איתך מטוקיו, מה העניינים? זה כיף לדבר איתך קודם כל, אני מאוד מתרגש, אני חייב להגיד לך. אבל לפני שנדבר קצת, את יודעת, על כל הספורטאים, על כל התחרות, על כל האולימפיאדה, ספרי לי קצת על החוויה האישית שלך עד כה מטוקיו. החוויה מדהימה, פשוט משחקים אולימפיים, אין שום דבר דומה לזה למי שאוהב ספורט, כאילו, זה פשוט גירוי אחרי גירוי אחרי גירוי, אני כל יום גם במקום אחר, בשחייה, בג'ודו, בהתעמלות, ואני מרגישה באמת כאילו אני בלונה פארק, אני לא יודעת איפה אני יותר נהנית, על איזה מתקן כדאי לי לעלות. וגם הספורט הישראלי, כל כך כיף להיות יחד עם ספורטאים ישראלים, שזה בעיקר מה שאני עושה פה במשחקים, לראות אותם אחרי שנים של אימונים, באים ונותנים את המיטב, ואני לא מדבר כרגע על הישגים או לא הישגים, אני פשוט מעריצה כל אחד ואחד מהם. וואי, אז זה גם חלק מהחוויה שלי. כל כך מקסים לשמוע, את יודעת, אבל זה כל כך אכזרי. הרי החבר'ה האלה מתאמנים כל כך הרבה שנים לרגע אחד כזה מיוחד, שלחלקם הוא נגמר פשוט בכמה שניות. והיום, את יודעת, אני לא כל כך בקי בכל מה שקורה באולימפיאדה, אני משתדל לפחות להיות וללמוד מזה. הסתכלתי היום בשמונה בבוקר, ישבתי מול המסך, ראיתי את סגי מוקי, והאכזבה הייתה כל כך גדולה. נכון, עצומה. סגי הוא באמת אחד הספורטאים שגם נורא כיף להריץ. הוא נותן מעצמו הכל תמיד. והוא גם בקליבר הכי גבוה, אני לא מחדש פה לאח אחד, אבל לצערי הוא לא הגיע מספיק טוב למשחקים האולימפיים הללו, אנחנו יודעים את זה מבחינת הכושר האישי שלו, הוא לא טוב סגי שהיה לפני הקורונה, לא משנה כמה הוא ניסה ורצה, אין מה לעשות, לפעמים יש תקופות כאלה בחיים של ספורטאי, פציעות שמשפיעות על ההכנה, וגם היום בקרב שלו מול האוסטרי, קרב קשה מאוד, שנגרר לניקוד זהב, שנמשך יותר מחמש דקות, סגי ניסה וניסה וניסה, וזה פשוט לא הלך היום. ויש גם ימים כאלה, ינים, אתה יודע, לפעמים, ברור. אתה רוצה לתת את כל מה שיש לך במגרש, וואלה, הכדור לא נכנס. אותו דבר בג'ודו, זה לא אומר שאתה לא מכיר כאן טוב, ולא מכיבה את זה. את יודעת מה הכי אכזרי? שאני יכולתי לתקן ישר אחרי כמה ימים. נכון. נכון, זה מה שאכזרי, והוא, אני לא יודעת אם תהיה לו הזדמנות שנייה, אני מאחלת לו הזדמנות שנייה, לחלק מהספורטאים האלה לא תהיה הזדמנות שנייה, בין אם כי הקריירה ככה נגמרת עד שיגיעו עוד שלוש שנים, בין אם כי יש מאבק על כרטיס, אני לא מדברת ספציפית רק על סגי מוקי, וזו הבמה הכי גדולה שלהם, זה נכון. באמת הרגע שעליו הם חולמים מהילדות, זה כמו שיש לך לשחק בגמר צ'מפיון פעם אחת בחיים, נכון. וזהו. אז ככה זה בשביל הספורטאים שלנו. את יודעת, בגלל זה הערכה היא צריכה להיות כל כך גדולה לספורטאים האלה, כי ההכנה המנטלית ומה שהם עוברים כעצמם, כבני אדם, באישיות שלהם, ואיך שהם מתכוננים, זה סיפור אחר, זה משהו שונה לחלוטין. את יודעת, אנחנו יושבים פה, רואים פה קרב של דקה וחצי, שתי דקות, שאנשים מתכוננים כמעט שלוש וארבע שנים, זה פסיכי לגמרי, זה מטורף. נכון. אתה יודע, זה בדיוק מה שחשבתי עליו, הייתי יחד עם ברוך שמיילוב כשהוא הפסיד בקרב על המדליה. כן. הוא פשוט לא הצליח להתרומם מהמזרן. ואחר כך כששאלתי אותו, הוא אמר שמה שהוא חשב עליו כל הזמן הזה, הדקה הכי ארוכה בחיים שלו, זה על כל מה שהוא עבר כדי להגיע לרגע הזה, לקרב הזה, להפסד הזה, שבסופו של דבר משאיר אותו בלי כלום. עכשיו, אני יודעת שזה אכזרי להגיד בלי כלום, אבל זה גם מה ששיר הראשון היא אמרה, וזה גם מה שתואר בוטבול אמר, כי זה קריטי העניין הזה, הם מקום חמישי בעולם, כן, שמיילוב ושיר הראשוני, אבל זה לא נחשב, כי אין מדליה. זה לא יאמן. כי אתם יודעים מה זה המדליה האולימפית, כן. כאילו המדליה, כאילו המדליה. עכשיו, אתה חמישי בעולם במשהו. כן, המדליה זו החותמת, הרי אתה רסגי מוקי, הוא אלוף עולם, והוא תותח על, והוא ספורטאי בחסד, ואז אתה יודעת, וכל מי שאת שואלת אותו היום, וואו, אכזבה גדולה, אכזבה גדולה, והבן אדם הוא רובוט, הוא תותח. בדיוק, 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 אבל אין מה לעשות, זה העולם שבו הם נמדדים,
והם יודעים את זה. זה לא עניין של התחסדות, כאילו, זה ברור לכולם איזה ספורטאי אדירו, אבל גם הוא יודע מה ההבדל בין להיות, אני אומרת, אריק זאבי לצורך העניין שלקח מדליה אולימפית, לבין לסיים במקום החמישי בעולם, שנגיד זה גלי קוטיאלי. בסדר? אז באמת, סגי, אלוף עולם, אין דברים כאלה. והלוואי הוא יגיע לפריז 2024 בכוחות אחרים, עם גוף חזק, עם נפש חזקה, עוד מוקדם לדבר על זה. מאיה, אבל בסופו של דבר, את יודעת, אנחנו רוצים גם תכלס ורוצים מדליות. מאיפה אנחנו נראה את המדליה הבאה? מאיפה היא תגיע לדעתך? תראה, אני מאוד מאמינה בפיטר פלצ'יק. אני חושבת שהוא נמצא בכושר אישי מצוין בשנה האחרונה, ובג'ודו הוא מסוגל להביא את זה. הוא גם הראה שהוא מתעלה ברמה התחרותית, אלוף אירופה, כלומר יש לו את זה. אז יש פה פוטנציאל אמיתי למדליה, לא סתם, זה הדבר שאנחנו מכוונים אליו ביום חמישי. כמובן לינוי אשרם שעוד בכלל לא התחילה. אני עוד חושבת שלונה צ'מטאי במרתון, לך תדע, מסוגלת להפתיע, אני לא יודעת מה יהיו התנאים, חם וכולי, אבל מסוגלת להפתיע. קאטי ספיצ'קו ויואב כהן, בוא נראה מחר, לפי השיוטינג. כרגע הם במקום החמישי כל אחד מהם. ספיצ'קוב, נגיד, פעמיים מדליית כסף באליפות עולם, כן? זה אומר שהיא ברמה הזאת. נכון. אז אלה השמות שהייתי מדברת עליהם כרגע. יש עוד פוטנציאל. מאיה, אני הבנתי שהמרחקים בין האולמות המאוד גדולים, כאילו, את כל היום רק בתנועה, את זזה ממקום למקום, את לא עוצרת לרגע. עכשיו אני כאילו קצת אתלונן, אבל כשהייתי בלונדון 2012, גם בשליחת ערוץ הספורט, אז הכל היה באותו אזור, חוץ מהג'ודו וההתעמלות, אבל כל השאר היה באותו אזור. בפארק האולימפי, הבריכה, האתלטיקה, הכדורסל, כל האירועים היו באותו מקום. פה זה בעצם פרוס ברחבי העיר, גם יש פקקים. היום בבוקר אני כבר פחדתי שאני הולך להפסיד את נסטיה גורבן פה, כי היה פקק לבריכה, לקח לנו שעה וחצי מהמלון, דרך שלוקח חצי שעה. אז זה קצת מבאס כאילו במובן הזה. אתה יודע, זה באמת, אני לא מתייחס לזה אפילו, מרוב שהחיים פה מדהימים. אבל זו לא התחרות הראשונה שאת נמצאת ואת מסקרת, ובאיזשהו מקום העולם השתנה בעקבות כל הקורונה, איך באמת להתנהל סביב הדבר הזה, שאת יודעת, כל העולם באיזשהו מקום כי היא בסתירה מצלצלת, איך באמת מקיימים אולימפיאדה ואת מתנהלת בימים כאלה? אתה יודע משהו, אבל מתרגלים תוך שנייה. למה? כי המוקד בספורט, ואתה יודע איך זה, כשיש משחק, כשיש קרב, כשיש כל אירוע תחרותי, בסופו של דבר העיניים והפוקוס על זה, גם שלך רגשית, אני אדבר פה כצופה ואוהדת ספורט, לא בהכרח כעיתונאית, כשיש קרב, אז אני בתוך הקרב, לא אכפת לי מהקורונה, כשאני רואה פה עכשיו בבריכה את החבר'ה שלנו, נבחרת ישראל בשליחים, עושה צי ישראלי חדש, אני מתרגשת, הדופק שלי עולה. אז במובן הזה, הקורונה לא יכולה לקלקל את הספורט. הספורט כדבר טהור, קיים, וזה נפלא שקיימו את האולימפיאדה, גם בלי קהל. עדיין אתה יושב בבית, אתה נהנה, אתה צופה, אתה מתאכזב, אתה בוכה, אתה עם הדופק הגבוה הזה מעודד הבוקר את סגימוקי, נכון? נכון. אז איזה כיף שיש לנו את זה ולא ביטלו את זה, תאר לך לא היה את זה. חד משמעית. היו אומרים לא, בגלל שאי אפשר קהל, מבאס, לא לדבר על הפורטאים האלה שהשקיעו את כל החיים שלהם. מבאס לגמרי, אני בטוח שגם את מאוד קרובה לכל ראשי המשלחת, איך התחושה שלהם באמת, כאילו גם הציפייה הזו לעוד מדליה, עוד אכזבה, זה כל יום הרי משתנה, אתה יודעת, זה כל כך אינטנסיבי, באמת, איך החבר'ה שם, איך הם באמת מרגישים? איך התחושות? תראה, הם היו בהיי אחרי המדליה של אבישג סמבר, כי זה באמת פתיחה מדהימה של משחקים אולימפיים, ואז לאט לאט, אף אחד לא ציפה, אף אחד לא ציפה לזה. כן. נכון, במובן, אבישג ציפתה, אבל במובן הרחב לא ציפו. כלומר, בוא נגיד שהיא לא בדיוק השם הבולט, שאם היית מדבר איתי לפני שבועיים והיית אומר לי, מאיה, מי תביא מדליה? לא הייתי אומר לך כנראה אבישג סמבר, כן? כן, נכון. אבל לאט לאט אני חושבת שהאנרגיה טיפה ירדו במשלחת, והיום זה כבר ממש יום מפעס למשלחת הישראלית ברמת סגימוקי. מצטני, כן הייתה היסטוריה עם נסטיה גורבנקו, מבחינתי גמר אולימפי בשחייה, יניב, זה כמו מדליה. נכון. כאילו מבחינת האיכות, אגב, היא בת 17, ילדה. נכון, כן, לגמרי, למרות שבשחייה, אתה יודע, אני רוצה לצאת מהקטע של הילדה, כן. כי בשחייה אנחנו רואים הרבה פעמים כוכבות בגיל שלה, היום לקחה מדליית זהב, ג'קובי האמריקאית בת 17, ונסטיה יש לה את זה בענק, אני חושבת שבפריז 2024 היא תעשה שני גמרים אם היא תשמור על כושר כזה וכולי, כי יש לה את זה בקטע התחרותי, היא בת 17, אבל היא לא כמו בת 17, כמוך אגב, למה, מתי אתה כיכבת? התחלת כבר כשהיית, אתה יודע, אני בגיל 13 כבר היה לי זקן. בדיוק. רגע, מאיה, את יודעת, אני רואה אותך כל כך הרבה שנים, ואני כל כך אוהב לראות אותך על המסך. אני כל פעם שאני מדברת, אני יושב מרותק. את נשמעת לי כל כך נלהבת. את נשמעת לי כל כך נלהבת ומאושרת. אני חושב שהאולימפיאדה הזו מוציאה ממך דברים טובים. שתדעי לך, את נשמעת כל כך טוב.
זה נכון, כי תחשוב שהדבר שאתה הכי אוהב בעולם זה ספורט, ואתה נמצא במקום שנותן לך ספורט 24/7, ואפילו הילדים לא יכולים להפריע לך. כי הילדים שלי הרבה פעמים מפריעים. אז רגע, את יודעת מה, בואי רגע, חכי שנייה, בואי נעשה את החיים קצת יותר קשים. את יודעת, אני לא יודע, אנחנו לא מכירים כל כך באופן אישי, אבל אני אבא מאוד חרדתי. אני בשבילי לצאת מהארץ והילדים שנשארים פה זה קשה. לכמה זמן טסת? 3 שבועות. וואו, כאימא במשרה מלאה, איך באמת לוקחים תיק וממרים לשלושה שבועות? תני לי עצה, שאולי אני אצליח לצאת לשלוש שעות. להתחתן טוב. קודם כל, אז אני התחתנתי טוב, אני התחתנתי, תראה, אני התחתנתי מצוין, אבל הבעיה היא אצלי, אצלי, בואי תראי רגע פסיכולוגית שלי לדקה וחצי, ותעזרי לי רגע איך אני משחרר את עצמי לשלוש שעות לפחות. תעשה תרגיל דמיון מודרך, ותבין ששום דבר רע לא יכול לקרות לילדים, ושלהפך לך תהנה מהחיים. אני בכלל, לא אומר לך את האמת, לא מודאגת מכלום בחיים שלי, אין לי שום חרדות, אבל חרדה זה עניין גנטי, אני, וזה לי כל כך איך לעזור לך, וזה 20% מהאוכלוסייה. לא כל כך משתנים כל כך מהר, רק צריך להכיר בזה, לקחת אוויר, ואני אגיד לך בתור רופא לעתיד. לקחת אוויר, ולא לחשוב מחשבות רעות על החרדות, זה בעיקר. מאיה, אני יכול לחייג אלייך פעם ביום, לא קשור לשידור, פעם ביום, שתגרמי לי להיות כל כך אופטימי, אני יכול? וואלה, בכיף, אני עושה את זה לחברות שלי כל הזמן, אתה חבר, יאללה, תקשר. מאיה רונן, את מקסימה כמו תמיד, אני מודה לך, תמשיכי ליהנות. היה כיף, יניב. תודה לך. ביי רדיו חיפה, להתראות. ביי, תודה, תודה. אחלה, מאיה רונן. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. סליחה, חיפויים לקיר יש לכם? בטא. ופרגולות? בטא. וחודש של מבצעים יש לכם? בטא, בטא, בוא כנס. כמה טוב שבאתם הביתה. בטא, דיזיין סנטר, צ'ק פוסט חיפה. לאור ההצלחה הגדולה הם חוזרים לישראל. The Dire Straits Experience. להקת הרוק האגדית חוזרת לישראל עם כל היטי הענק. 13 באוגוסט, מרכז הקונגרסים, חיפה. כרטיסים בקופת ברק כרטיסים. צ'או, כאן דורון ממול סניור. מחלקת החתנים הגדולה ביותר מחכה לכם לעונת החתונות הקרבה. סטיילינג אישי ושירות ייחודי, כי גברים לובשים מול סניור. מול סניור, מול סניור. וליטה וליטה. הרצל 48 והחנייה חינם. פסטיבל של בשרים, חגיגה של מחירים בביטן מרקט ובעינות ביטן. קרעיים או ירחיים, עוף טרי, 3 קילוגרמים ו-40 שקלים. סטייק אנטריקוט טרי ב-89 שקלים ו-90 לקילוגרם. וגם כתף מרכזי או פילה מדומה טרי ב-39 שקלים ו-90 לקילוגרם. ועוד מאות מבצעים עד 50% הנחה. בקנייה מעל 100 שקלים. תושבי קריית אתא מגילאי 12 ומעלה, אל תפספסו את המסיבה הכי שווה בעיר. ברביעי החל מ-6 בערב באים להתחסן במתחם החיסונים המטורף של עיריית קריית אתא ונהנים מדי-ג'יי שידאג לאווירה ועוד המון הפתעות שלא תרצו לפספס. מתחסנים ונהנים בקריית אתא, מחכים לכם במרכז הנוער ברחוב מורדי הגטאות. צריכים ביטוח משכנתה? תשאירו את זה לנו. רק בביטוח ישיר תקבלו את ההצעה הזולה ביותר בביטוח המשכנתה. ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח. רשת אלנקר לגמילה מעישון חוגגת יום הולדת. הצטרפו ל-50 מיליון המעשנים שכבר הפסיקו וקבלו 500 שקלים הנחה לסדנה. התקשרו, כוכבית 6609, אלנקר. רק לקוחות סלקום TV נהנים מהאולימפיאדה יותר עם סלקום פליי, חוויית צפייה אקטיבית וחדשנית. משחקים ויכולים לזכות בפרסים. להצטרפות ב-49 שקלים לחודש למשך חודשיים, התקשרו כוכבית 2426, כפוף לתקנון ולתנאי השירות. צריכים ביטוח משכנתה? תשאירו את זה לנו. רק בביטוח ישיר תקבלו את ההצעה הזולה ביותר בביטוח המשכנתה. ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח. רק השבוע, גל אורי הודגן חוגגים את הפתיחה הרשמית עד 70% הנחה, וגם רוכשים בגל אור, נכנסים להגרלה ויכולים לזכות במגוון פרסים. גל אורי הודגן, האצטדיון אחת חיפה, צמוד להום סנטר. שומעים? טיב טעם ממשיכה להוריד מחירים של אלפי מוצרים מובילים ולהשוותם למחירי שופרסל דיל, כדי שתהנו מסל קניות שווה יותר, גם במחיר וגם באיכות. טיב טעם, החופש לבחור. פתוח בשבת ובחג בסניפים ובאתר, כפוף לתקנון המהלך. לא כולל סניפי סיטי ודלי מרקט. אחרי הניצחון בגיאורגיה, מכבי חיפה רוצה ניצחון גם בסמי אופר. ועכשיו כן! כן! 1-0!
חמישי, משחק הגומלין בסיבוב השני של הקונפרנס ליג ורדיו חיפה בשידורים חיים מאולפן האצטדיון בסמי עופר. בשש, משדר הפרגיים עם כל ההכנות והניתוחים לקראת המשחק, ובשמונה, שריקת הפתיחה, מכבי חיפה נגד דינמו טביליסי. אבו פאני! רדיו חיפה מלווה את מכבי חיפה במסע באירופה. מכבי חיפה נגד דינמו טביליסי ברדיו ובדיגיטל של רדיו חיפה. כי יש דברים ששומעים רק בספורט של רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. רן רזניק, כתב בכיר פרשן בריאות ישראל היום, מה קורה? אהלן יניב, צהריים טובים, בסדר. צהריים מצוינים, מה שלומך? בסדר. שמע, בוא תעזור לי קצת, למה אני חרדתי מטבעי, וגם אני חושב שלא מעט מאזינים לכל מה שקורה עם הקורונה ביממה האחרונה, מעל 2,000 מאומתים חדשים, הקצב פה פשוט עולה, ואני לא יודע איפה זה נעצר. תגיד, מה יהיה עם הדבר הזה? אוקיי, אז הקצב גם לא יעצר. אנחנו ב-2,000 מאומתים ביום, אחרי שבוע כמעט של סביב 1,300, 1,400, 1,500. משרד הבריאות חזה, או אם אתה רוצה, יניב, איזהיר. שאם לא ינקטו בצעדים משמעותיים יותר, זה יגיע ל-2,000, ב-3,000 ומעלה. בכל אופן, עוד קצת נתונים, על פי נתוני משרד הבריאות, 13,000 ישראלים עכשיו חולים בקורונה בישראל, רובם ככולם במצב קל, מתוכם 230 מושפזים בבתי חולים, ומתוכם כ-140 במצב קשה, חלקם מונשמים בכל בתי החולים בישראל, הם מאושפזים כולל, אם מדברים כבר על חיפה, גם ברמב"ם בחיפה כמובן. והמגפה, אולי אני מצטער ואני מגביר את, אתה יודע, את החרדות של כולנו, אבל המגפה מתפשטת. אז מה עושים? בשביל לעצור את זה באמת, שלא נמצא את עצמנו בעוד שבועיים, 10,000 חולים. אז אני אגיד לך מה, אתה צודק לגמרי, אנחנו בגל רביעי של קורונה, זה ברור, ואתה בעצם שואל, אולי גם אתה שואל, או מאזינים שואלים, איך הגל הרביעי לא יהפוך חלילה לסגר רביעי. נכון, בין אם בחגי תשרי ובין אם בכלל. אז תראה, אחד אני אגיד, וזה חלב שנשפך, שהממשלה הנוכחית, קבינט הקורונה הנוכחי, ממשלה חדשה, פעלו עד ממש, בעצם עוד עכשיו, פועלו ופועלים כאילו אין קורונה, כאילו אין התפשטות מחודשת של קורונה, בגל חדש, מסוכן עם הווריאנט דלטה ההודי, ולא נקטו הרי כמעט בשום דבר. שום דבר. לא שינו שום דבר. רק המלצות, המלצות, אתה יודע, מה זה המלצות? אני יכול להמליץ, אני פה ממליץ, מה זה המלצות? אני אגיד לך יותר גרוע, מאלה שאתה ממליץ, הקבינט הקורונה לא קיבל את ההמלצות של משרד הבריאות, המלצה היחידה שהוא קיבל זה ביום חמישי הקרוב, עוד יומיים, כתב ירוק, להחזיר תו ירוק מרוכך, מעל 100 איש, בהתקהלויות, סליחה. גם זה בלי שום מגבלה על סוג הפעילות, על כמות הפעילות, זאת אומרת, רן, זאת אומרת, רן, זאת אומרת, כל אחד עושה מה בא לו. אין פה באמת, לא צריך... עד עכשיו כן. אבל אני גם לא רואה את זה משתנה. כאילו, מתי, אני מרגיש שאנחנו בדרך כלל איזה תהום כזו, שבסופו של דבר שני כולם שקועים בה, רק אחר כך נתעורר. תשמע, אבל זה להיות מטומטמים, אנחנו כמו מטומטמים. אבל אני חושב שהממשלה, אתה יודע, אם אני אלך איתך, הממשלה הנוכחית מתנהגת בצורה הרסנית. שמע, חסרת אחריות. בצורה מטומטמת. חסרת אחריות, כי באיזשהו מקום, אתה יודע, יכולים למצוא את עצמנו. מה זה יכולים? כעובדה, זה איך שזה נראה כרגע, זה הולך בצורה כזאת. אנחנו בעוד שבועיים 10,000 חולים. כאילו מה, זה לא פעם מסגרו את המדינה, יכול להיות שזה הדבר הזה? כן, מפני שכשמשרד הבריאות דרש לפני חודש להחזיר תו ירוק, תו סגול ומסכות, זה עוד יותר חלב שנשפך שמשרד הבריאות עוד קודם ביטל תו ירוק, תו סגול ומסכות בצורה פזיזה, יעירה, שחצנית, מסוכנת, אבל ביטל. וכשלפני חודש המליצו אנשי משרד הבריאות לקבינט קורונה הנוכחי, אתה יודע מה, לראש הממשלה הנוכחי, נפתלי בנט, להחזיר תו ירוק ומסכות, הם לא עשו את זה. ואם הם היו עושים את זה, אין ספק שזה היה ממתן את ההתפרצות. אני לא אומר לך מבטל אותה, מונע אותה, מרפא אותה, ממתן. ואת כל זה, שוב, הם באמת לא עשו. אתה יודע, אני חייב לדבר איתך על עוד סוגיה, אולי גם אתה תעשה לי קצת סדר בדבר הזה. הרי בוא נדבר גם על נדבג. אנשים חוזרים מחול, נוחתים בשדה, עושים בדיקה, יוצאים,
נוסעים לבית שלהם, מקבלים תשובה אחרי כמה שעות בדרך, באוטובוס, ברכבת, במונית, לא יודע איפה הם יכולים להדביק אנשים. גם אם מקבלים תשובה שהכל בסדר, הרי זה מתפתח בגוף אחרי 3-4 ימים. זאת אומרת, יש פה איזה שער שהוא פרוץ, שלוקח אותך לאבדון. אז ככה, הפרצה הזאת היא למרות ההכרזות של בנט היא כבר לא פרצה. לא יודע איך לקרוא לזה, נכון? שער הקורונה הזה, הבור השחור הזה, אני יודע מה, הבור השחור הזה לא נסגר בכלל. תחשוב, משרד הבריאות דרש בידוד לכל מי שחוזר מחול, מכל מדינה. אנשים חוזרים, אני מזכיר לך, אנשים חוזרים ברכבת. ברור. והרכבת זה פשוט הדרך הכי טובה להמחיש את זה, כי זה לא רק הרכבת. שנייה, עד לפני 10 ימים אנשים חזרו ברכבת ללא מסכות, מחול, עם וריאנט כזה ואחר, בלי קורונה, עם קורונה, עם בדיקות שהם יגלו את התשובה שלהם רק עבור מספר ימים. האמת, ככל שאתה, אני מספר על זה יותר אצלך, אני רואה כמה זה חמור, כמה זה שרורייתי, וכמה הממשלה הזו היא לא אחראית. מה, זה מטורף, זה לא הגיוני. זאת אומרת, אז מי לוקח פה אחריות? מי באמת מטפל במדינה הזו? מי בסופו של דבר רגע עוצר ואומר, חבר'ה, תקשיבו, האחריות היא שלי, אני מטפל בזה. כאילו, שהיו באופוזיציה, נפתלי בנט וכל החבר'ה היקרים האלה, היה הכי קל לבוא ולצעוק, עכשיו שהנה הם בעלי תפקידים, צריך לבוא ולשנות את הדברים האלה. לעצור את זה. נכון. דקה, נפתלי בנט צעק כזה באופוזיציה, כתב על זה ספר, כן. גם הילד שקד דיברה בכנסת דברים מאוד קשים על בן גוריון, ושום דבר משמעותי בעניין הזה לא השתנה בכלל. הדבר היחידי שכן עשו זה הרבה הרבה יותר בדיקות ועמדות בדיקה, שזה חשוב, אבל זה לא מונע את מה שאנחנו אמרנו. ואתה יודע, אני מצטער שאני לא אופטימי איתך בשיחה הזאת, כן. אבל המצב לא הולך להיות יותר טוב. זאת אומרת, בערך שהדברים מתפתחים כרגע, אנחנו תוך חודש, 3 שבועות, אף אחד מאיתנו לא יודע בדיוק מתי, יכולים למצוא את עצמנו בעוד איזה סגר, כי יש לנו 15,000 חולים ביום. בהחלט, והסגר הזה, אני מזכיר לך, 3 שבועות חודש, זה בדיוק החגים, ראש השנה הוא נכון, הוא מתחילת ספטמבר, ואחריו כל חגי תשרי, ואני לא מדבר רק במונחים של החגים והמשמעות של זה, אלא במונחים של סגר ופגיעה בכלכלה, פרנסה, חברה, בתי ספר, ואתה יודע מה? בוא נדבר על דבר לפני זה ברשותך. זה לא עניין רק של פגיעה בפרנסה וסגר. אנשים שחלילה ימותו מקורונה, מתים עכשיו מקורונה, מתחילת החודש, מתו כבר כמעט 30, מתחילת יולי, מתים מקורונה, ולכן אני חושב שהמחדל הוא כזה גדול. המחדל הוא אדיר, אבל אתה יודע מה? בוא נלך לעוד נקודת מבט. באיזשהו מקום גם אפשר לבוא ולהגיד, חבר'ה תקשיבו, המתחסנים מקבלים את זה קל, אז אולי בוא נפתח את הכל, בוא נחיה כרגיל, בוא נגיד חבר'ה, לא, אי אפשר להגיד הכל בסדר, הרי הקורונה בעוד חודש, חודשיים, שלושה, היא לא תיעלם. אולי ימצאו לנוגדנים שיהיו בה הרבה יותר משמעותיים. אז באיזשהו נכון. מקום אולי אפשר להסתכלות שונה ואחרת. אז דקה, אז אני הולך כמו איתך. כמו בריטניה למשל, ששם אתה יודע, דקה. זה יכול להיות... לפני בריטניה, שנייה, אוקיי. שנייה. לפני בריטניה, אני אגיד שאנחנו עוד לא יודעים מה התוצאות בבריטניה, ולא הייתי ממהר לחכות בבריטניה. ברור, נכון, חד משמעית. דקה, דקה. אבל אני אגיד משהו לפני זה. נגיד שאתה צודק ואתה במידה רבה צודק לגבי החיסון. בכל אופן, כמיליון ישראלים, 800,000, 900,000 ישראלים, מגיל 16 ומעלה, בחרו, אני קורא לזה, בחרו או לא הגיעו להתחסן, אוקיי? אני שים לב, אני בכוונה לא קורא להם מסרבני חיסון. איך אתה רואה את זה באמת, את כל האלה שלא הולכים להתחסן? אני רוצה להגיד לך שאני חושב שרובם הם לא סרבני חיסון, שפנאטים שחושבים שהחיסון הוא איזה קונספירציה עולמית נגדם. הם אנשים ש... אתה יודע איך מכנים אותם בקופות חולים? אדישי חיסון או מאססי חיסון? זאת אומרת ככה. אני קורא להם מסכני חיים. הם מסכנים אותנו גם. מסכני חיים, מה זאת אומרת? יש פה חוסר אחריות ממדרגה ראשונה. נכון, אבל אני רוצה להביא אותם להתחסן, ואני חושב שאפשר לשכנע אותם, ולא עושים מספיק מאמצים לשכנע אותם להתחסן. אם היו יותר מסבירים, וכשמנסים לעשות את זה ישירות, קופות החולים הן מצליחות, הם מסבירים להם שאחד זה מסכן את ההורים שלהם, את סבא וסבתא שלהם ואת המשפחות שלהם, שתיים זה גם מסכן אותם, אפילו אם הם צעירים, תראה חלילה ומאחל רפואה שלמה, את היולדת שהוא מושפטת עכשיו במצב מאוד קשה, והיא לא התחסנה, היא בחרה לא להתחסן. היא החליטה לא להתחסן. אני חושב שהיו חייבים להסביר הרבה יותר, כי רק קומץ קטן ממי שלא התחסן, הם אנשים פנאטיים שחושבים שזה מזימה עולמית של חברות תרופות. תראה, רן, בסופו של... את רובם אפשר להביא להתחסן. תראה, בסופו של דבר,
איך שאנחנו נתחיל את הדבר הזה, הרי אנחנו לא יודעים בסופו של דבר לאן הקורונה הזאת תלך. אף אחד לא יודע, אנחנו לא נביאים שהדבר הזה כמו פתאום שזה הגיע ואף אחד לא ידע. אבל נכון. להשתלט על זה, אתה יודע, אתה מדבר על הסברה, להסביר לאנשים בבתים, אנחנו מדברים פה על החלטות, זאת אומרת, הכל קם ונופל על ההנהגה, שאיך שהיא תנהל נכון. את הדבר הזה, וכרגע, סלח לי, אתה יודע, אני יושב בבית. אין הנהגה. אין. אין הנהגה. אין. אין הנהגה. בתקופה הכי אגב, חשובה, כי זו מלחמה, אין. אתה יודע, איך שאתה לא מסובב את זה? זה סוג של מלחמה. אז בואו אני אגיד לך עוד פגיעה, אולי אחרונה בהקשר הזה, במה שאני קורא, כיפת ברזל, הרי נכון, החיסונים, אפשר להתחס אליי כמו כיפת ברזל בריאותי. אוקיי. אוקיי, נכון? יש כיפת ברזל נגד הטילים ויש כיפת ברזל בריאותי. הציעו עכשיו לחסן לקורונה בגילאים שאפשר לחסן בבתי הספר. מזכיר לך, אתה בטח מכיר את זה, כולנו מכירים את זה. מחסנים בבתי הספר מאז קום המדינה, יותר מ-70 שנה, ומחסנים בכל הגילאים, מכיתות א' עד ח', את כל החיסונים שאתה בטח מכיר. פוליו ושאלת וחצבת וכולי וכולי וכולי. אז עכשיו מגיעה שרת בריאות בישראל, דוקטור יפעת שאשא ביטון, ואומרת לא, לא יחסנו קורונה. למה? כי זה כדי לא להפעיל לחץ. מה זאת אומרת לא להפעיל לחץ? היא פוגעת במוכנות של ישראל נגד הקורונה, שרת החינוך של ישראל. זאת אומרת, בוא נקרא לילד, לא יודע אם נקרא לילד בשמו, אם זה באמת ככה, אם זה לנתח את זה בצורה נכונה, ההנהגה פה באיזשהו מקום הובילה אותנו לאיזה בור, שאני לא יודע איך נמצא ממנו. נכון, ואני מקווה אולי לסיום, שהם יתשתו. כן, לסיום. אני חייב לסיים. אני אומר, אני מקווה שהם יתשתו. אני גם מקווה, כי בסופו של דבר, אתה יודע, כולנו חיים פה באותה סירה. והלוואי שהכל יהיה בסדר ובשורות טובות. רנה יקר, אני מודה לך. אמן. תודה. תודה, תודה. חברים, אנחנו צריכים לסיים. שיהיה לכולכם המשך יום נעים. יאללה, ביי, להתראות.